ברשות הרבנים, לכבוד גדול הוא לי להיות כאן. ביקשו ממני לדבר קצת על עקרונות הטיפוח, אחרי שהנושא עלה בעיתונות לפני כמה זמן. אני מזכיר את שני האנשים שאצלם עשיתי את העבודה. אחד פרופסור רם אוהב, זיכרונו לברכה, והשני ייבדל לחיים ארוכים, פרופסור משה סולר. אני אנסה לעסוק בדברים שמקובלים בין אנשי המדע, איך הם רואים את מה שנעשה בשטח. כמובן אפשר להגיד דברים אחרים, אבל אני צריך להוכיח אחרת. אני אנסה להיצמד למציאות איך שאנחנו רואים אותה. הרשות שלנו לעסוק כיהודים דתיים בטיפוח העופות מופיעה בפרשת בראשית, ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו מילאו את הארץ וכבשוה, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה רומסת אל הארץ. זו הרשות. ומכאן אני אעבור למה זה טיפוח בעצם. טיפוח הוא מנצל הבדלים תורשתיים שיש, והבן אדם דוחף לכיוון שרצוי לו. למשל, הבן אדם הראשון שלקח את הפרות מן האחו, יכניס אותם לחצר שלו והתחיל לביית את הפרה. הכוונה שלו היא שהיא לא תיתן רק שעגל הומלטי תיתן לו כמה שבועות את החלב או כמה חודשים, אלא תייצר משך שנה שלמה. אותו דבר על כבשה, אפילו על הכלב, שישמור על בעלי החיים ועל הבית, וגם על התרנגולת. והמשנה בסנהדרין מתייחסת לנושא של השונות התורשתית, והיא כותבת ככה, שאדם תובע כמה מטבעות בחותם אחד וכולם דומים זה לזה, ומלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא תבע כל אדם בחותמו של אדם הראשון, ואין אחד מהם דומה לחברו. ומורי ורבי פרופסור משה סולר אומר, מדגיש, שמגן עדן יצאו שני בני אדם, ומהם נוצר כל המגוון שאנחנו רואים. לא הייתה בריאה נוספת, מאלה יצאו הכל. אז מאיפה יש את השונות שאנחנו רואים סביבנו? אחד זה מנגנון הריבוי, כפי שחז"ל כבר ראו אותו. כאשר אנחנו לוקחים צמח ומרבים אותו וגטטיבית, כלומר חותכים ענף ושמים, שני העצים שיהיו, הם יהיו שונים רק כתלות בתכונות של סביבה. אבל ברגע שאני עושה את הריבוי הטבעי של צמחים או של בעלי חיים, יש התפצלות של תכונות. והמקור הזה הוא מקור עצום לתורשתיות, להבדלים תורשתיים. אבל צריך לדעת שיש הבדלים גם כן כתלות בסביבה. כולנו יודעים שאם אנחנו ניקח צלחת, נזרע עליה חיידקים ונגדל אותה בטמפרטורה קיצונית, רק מעטים מן החיידקים שמסוגלים לעמוד בטמפרטורה הזו יצמחו. כלומר,
כאשר מופעל לחץ סביבתי חזק, הוא לחץ של ברירה. הוא בורר את אלו שיכולים לעמוד בו ואת אלו שלא. ואותו דבר זו התערבות האדם. כאשר אני לוקח את הפרה שהיא מניבה יותר חלב וממנה אני מרבה, ואת הפרה שמניבה פחות חלב אני צורך למטרות אחרות, אני התערבתי בתכונה. כלומר, האדם על ידי שינוי הסביבה מסוגל לפעול לבחירת פרטים מסוימים. ולכן כשבן אדם התחיל לבית את התרנגולת ובחר את התרנגולות שמטילות יותר טוב, הוא התחיל לטפח. טיפוח לא כולל הכלאה? מה? טיפוח לא כולל הכלאה? יכול לכלול, לא חייב לכלול. אני אגיע לזה. וכך האדם מתערב במגוון של תכונות משקיות. הוא היה אכפת לו מהכבשה שנותנת יותר צמר. הוא התערב ב... אנחנו יודעים, אצל יעקב הוא התערב בצבע של הצמר, הוא התערב במשקל הגוף, בכמות החלב, ביצים, דבש, כל מה שאתם רוצים. כלומר, ההבדלים התורשתיים שאנחנו רואים הם תולדה של שני דברים. אחד זה הפיצול על ידי פעולת הרבייה והרחבת השונות הגנטית, ואחד זה התערבות של בני אדם. הבן אדם כשהוא מפעיל, כשאני בוחר את התרנגולת שמטילה יותר, אני כאילו שם סף ואומר, תרנגולת שלא תגיע לסף הזה לא תיכנס לדור הבא. תפעילו את זה על הפרה, על הכבשה שבן אדם עשה את הלבירה, לבירה אני משתמש בלשון, עבור סלקציה אני משתמש במילה לבירה, הוא בחר את אלו שרצויים לו. אפשר להבין אז שבעולם שבו לא היו אמצעי תחבורה כל כך חזקים, כל אזור טיפח לעצמו את בעלי החיים שלו. וככה נוצרו תרנגולות שונות באזורים שונים בעולם, על ידי ריבוי ועל ידי התערבות בני אדם. עכשיו ניגש קצת יותר לטיפוח של התרנגולת. נשים לב, יש כאן אוכלוסייה, אני אסביר קצת מה שאנחנו רואים. הציר האופקי הוא ציר המשקל גוף. בצד ימין יש את התרנגולות, נניח עם המשקל הכבד, בצד שמאל עם המשקל הקל, והציר ה-Y או הציר הגובה הוא ציר השכיחות. התפלגות כזו היא התפלגות טבעית של תכונה, ואנחנו רואים שרוב האוכלוסייה נמצאת באמצע עם משקל ממוצע, ואתם רואים שסימנו אותו, את האמצע, בקבקוב. עכשיו אנחנו מתארים כאן ניסוי שנעשה ברחובות בשנת 95. לקחו אוכלוסייה של תרנגולות. ולקחו את מה שאנחנו קוראים את הזנב העליון, את בעלי המשקל הגבוה. ולקחו, אם זה מעניין, לקחו 15 תרנגולות ושלושה תרנגולים מכל אחת מן האזורים המקווקווים.
ואנחנו יכולים לראות את האוכלוסייה שנוצרה בדור הבא. צאצאי הביקורת, כלומר צאצאי תרנגולות ותרנגולים שנלקחו מהמשקל הממוצע, נתנו התפלגות באותו ממוצע משקל גוף כמו ההורים. אבל הצאצאים של התרנגולות שהיו בזנב הגבוה, בעלי המשקל הגבוה, נתנו אוכלוסייה, גם עם התפלגות נורמלית, אבל משקל יותר גבוה. ואפשר גם לשים לב שבין צאצאי התרנגולות ותרנגולים הנבחרים, היו פרטים שהיו כבדים יותר מהוריהם. כלומר, הטיפוח מסוגל להזיז את התכונה מדור לדור ולקדם אותה. אם נלך לתרנגולות, אז אם בהתחלה האדם הראשון שביית תרנגולת הוא קיבל כל מטל שהטילה איזה 10-12 ביצים בשביל למלא את הקן ולשבת, הוא לקח לה, היא הטילה עוד פעם, הוא לקח לה ועוד פעם, ככה הוא השיג נניח 100 ביצים. היום אנחנו מדברים על תרנגולות שמטילות מעל 300 ביצים לשנה. התרנגולות נבדלות בהרבה תכונות, ולכאורה זה נראה למי שמתבונן מן הצד שהן שייכות למינים שונים. אבל מבחינת המדע, כאשר אפשר לעשות ביניהם ריבוי, לקחת תרנגול מודרני, כבד, ששוקל בגיל מבוגר 6 קילו, ולהחליא אותו עם תרנגולת ננסית ששוקלת 200-300 גרם, ההחלאה תתפוס והצאצאים יהיו פוריים. אז כולם מבחינת המדע שייכים לאותו גלוס, גלוס דומסטיקוס. דומסטיקוס זה בית. וכדי להדגים את זה אני מביא כאן כמה תמונות שהבאתי מן האינטרנט. הנה, לפי המדע, היום המדע יש לו יכולת ללכת אחורה ולראות דרך המידע הגנטי שמועבר בכרומוזומים, לראות אחורה מאיפה הכל התחיל. ולפי המדע התרנגולים, תרנגולת ותרנגול המייצגים האלו, שנקראים עוף הג'ונגל האדום, כי נתפסו בג'ונגל של דרום-מזרח אסיה, הם משם יצאו התרנגולות שאנחנו מכירים בעולם. הם מעופפים, קלי משקל, הם נעים מענף לענף בתעופה, אין בעיות. הנה תראו לאן הגיע בסוף המאה ה-19 בתחילת המאה ה-20 האדם. אנחנו כולנו מכירים את התרנגולות להטלה, שיש את התרנגולת מגזע לגון, ולעומתה אחת בארצות הברית, רוד איילנד, עם ביצה חומה וזו עם ביצה לבנה, או הגזע ניו המפשר בארצות הברית. וכאן אני אתן איזה קפיצה, ואני אראה את התרנגולות המודרניות. בצד שמאל יש את האב, שהוא מגזע קורניש. מצד ימין את תרנגולת הרבייה שנקראת רוק לבן, ווייט רוק. הם התפתחו, תרנגולות האלו התפתחו על ידי טיפוח. כמו שאמרתי, טיפוח זה בחירה של הדור הבא, מטיפוח מעניין שנעשה במשך זמן רב על ידי איכרים, שרצו תרנגולות לא רק
להטלה, אלא גם תרנגולת שתיתן קצת בשר. ואנחנו קוראים לזה במושגים שלנו עוף דו-תכליתי. עוף דו-תכליתי שהוא גם מטיל ויש לו גם קצת בשר. כמובן הוא לא מצטיין בהטלה ולא מצטיין בבשר, הוא משהו באמצע. אני מביא כאן את הרוק המפוספס בצד שמאל ואת הססקס מצד ימין. אלו היו העופות של תחילת המאה ה-20. הנה הווייט פלימוס רוק. אני מציין כאן שהלבן הזה זה מוטציה לצבע שמצאו ופשוט על ידי טיפוח, כלומר העדפה של תרנגולות לבנות, השאירו אותו בקווים, והוא משמש כהורי מהי לשאלה שלך שם במכלו. תכף נגיע למכלו. אני מביא גם את העופות שטופחו ביפן למשקל גוף נמוך. הם קוראים לזה בנטם. באמת, מי שראה אותה, תרנגולת קטנטנה. למה? ליופי. יש להם. היו תחרויות יופי בין מטפחי תרנגולות גם. בארצות הברית, כן. ובמחוז אחד בבלגיה טופח עוף שעשה כאן קצת רעש והוא הברקל. מה קרה? למה הטיפוח קיבל תאוצה? קודם כל המציאו מדגרה, אז אנחנו כבר לא תלויים בחסדיה של התרנגולת שהיא תרצה לשבת ולדגור. ומאז הטיפוח התקדם בצעדי ענק. בתחילה טיפחו את התרנגולות לביצים, קווי הטלה. וכך נוצרו קווים שונים של הטלה, הראיתי לכם אותם, הלגון, הניו המפשר וכו'. וגם עשו טיפוח לעוף הדו-תכליתי. כל הטיפוחים האלו היו במסגרת של קו אחד, כלומר זכרים ונקבות בעלי תכונות זהות. ומכאן אני עובר רגע ברשותכם לטיפוח הצמחים. גילוי חוקי התורשה הביא את מטפחי הצמחים שהם עבדו באותם שיטות, לקחת את הצמחים שנותנים גרעין חומוס יותר גדול, הוא יהיה ממנו אני הרבה. הביאו לידי כך שהתחילו לנסות החלאה בין קווי צמחים שונים. ומה שהתגלה שאפשר לעשות מכלואים מוצלחים. והראשון שעשו איתו מכלוא מוצלח זה היה התירס, והתברר שכאשר מחליאים שני זני תירס מסוימים, מקבלים צאצאים שנותנים יבול יותר, הם טובים משני הוריהם. וקראו לתכונה הזו און כלאיים, מכיוון שזה היה יותר טוב משני ההורים. ראו את זה מגדלי העופות ואמרו בוא ננסה גם אצלנו, יש קווי עופות שונים, נחלי ביניהם. השלב הבא היה לא ללכת על מצאי של קווים של תרנגולות, אלא לבחור. קו אחד אני אתפח יותר ליותר כמות ביצים. לקו אחד אני אתפח תכונות אחרות של עמידות. אני אחלי ביניהם, נראה מה נקבל. והיום, ככה מתבצע הטיפוח של קווי העופות להטלה. התרנגולות שאנחנו רואים
בלולי הטלה הם מכלוא בין שני קווי תרנגולות שמטופחים במגמת הטלה. ולכן הגיעו לתוצאות כל כך טובות. הנה, תראו בבקשה, בצד ימין יש קו א', זה בחברת הטיפוח, ויש קו ב'. הם שולחים למגדל הרביעייה אפרוחות מקו א', ואפרוחים מקו ב', ממיינים אותם במדגרה בגיל יום, ואלו נמצאים בלולי רביעייה קלה. רביעייה קלה, קלה כי המשקל של הקל. והם מייצרים את האפרוחות ואפרוחים, שמהאפרוחות אנחנו מייצרים את ביצי המאכל שהאנושות אוכלת. עכשיו, מה שקרה בארצות הברית במלחמת העולם השנייה, כנראה בגלל חוסר באספקת בשר בקר, הצוללות הנאציות, ככה אומרים שזה השפיע הרבה, הם שלטו שם בתובלה הימית, ולא היה משתלם להסיע מדרום אמריקה את הבשר. כך או אחרת, באותה תקופה התחיל טיפוח מואץ של תרנגולות לבשר. ומה שהתגלה, שהטיפוח של תרנגולות דו-תכליתיות לבשר לא עונה את התשובה הנכונה. מכיוון שככל שקידמו את משקל הגוף של הצאצאים, האימהות של אותם צאצאים הטילו פחות. וכך התקבלה ההחלטה לנסות את מה שעשו בצמחים בעופות. לקחו את הרוק הכבד בתור קו אימהי וטיפחו בו את תכונת ההטלה, ולקחו את הקורניש בתור קו אבהי, לקחו את הזכרים ממנו, וממנו יצרו את הפטמים. אתה אומר טיפחו בו את תכונת ההטלה, אז באמצעים של אז, מה זה אמר? מה זה אמר? זה אמר לקחת כל תרנגולת העמידה כ-70 צאצאים, מתוכם חצי הם נקבות, נתנו לכולם להיכנס להטלה, בדקו אותם במשך, לא כל תקופת ההטלה, כי אחרת קשה לנצל אותם, נתנו להם להטיל משך מספר חודשים מכובד, בחרו את המטילות היותר טובות ובהם השתמשו לדור הבא. כל יום ביצה אחת? זה אתה נכנס לנושא חדש של מה היכולת הפיזיולוגית. במצב טוב כל יום ביצה. מצב לא טוב זה לפעמים שתי ביצים ליום, אבל זה כבר בעיה. זה מראה על בעיה. עכשיו, הטיפוח של הפטמים המודרניים גילה שכדאי להשתמש לא במכלוא כפול כמו בתרנגולות הקלות, אלא מכלוא מרובע. אני מצייר את זה כאן בטבלה כאן, אתם רואים בדור הטיפוח יש 4 קווי טיפוח, כל אחד במגמת טיפוח שונה. קו א' וב' מייצרים צאצא שעובר לדור הסבתות, ללולי הסבתות, אם מישהו מכיר את המונחים. קו ג' וד' מייצרים זכרים ונקבות שנכנסים ללול הסבתות. מחליאים זכר מקו א' עם נקבה מקו ב' ויוצרים את דור ההורים, את הנקבה של ההורים, וזה ההורים נקראים כי הם הורי הפטם, ובצד שמאל אתם רואים את הזכר. ומי שיודע, ברביעייה כבדה יש באמת שלב טיפוח, שלב סבתות, שלב אימהות ושלב לולי הפיתום. ובדור הפיתום אנחנו מקבלים זכרים ונקבות שהם צאצאי מכלוא מרובע. למה זה היה חשוב למטפחים
מכיוון שהם גילו שאם אני רוצה אמא שמטילה הרבה, למרות המשקל שלה, רצוי שהיא בעצמה תהיה תוצר מכלו. ומחישובים דומים גם עשו את האב, שיהיה גם כן תוצר מכלו, ושניהם יצרו את הפטם שאנחנו קוראים לו מכלו מרובע. כיום חברות הטיפוח מטפחות בצורה הרבה יותר משוכללת מבעבר. יש להם מחשבים חזקים מאוד כדי לטפח את התכונות, ואני מונה כאן חלק, זה הטלה, זה משקל גוף, קצב גידול, תפוקת בשר, פוריות, חיוניות, נצילות מזון, ניצוי, עמידות למחלות נכנסה, התכונה נכנסת בשנים האחרונות חזק מאוד. מה זה ניצוי? ניצוי זה עידוד של ניצוי, או להוריד ניצוי, או להוסיף ניצוי. מה זה לבירה? לבירה זה סלקציה. סלקציה. מאיפה זה הגיע? המילה? לבחור, לבור. לברור. מה היה בין התמים שלקחו לבשר לבין התמים שישאירו לשיחידו עוד בצים, שיהיה עוד אורחה כך? אתה שואל על טבלה הזו, נכון? אם רוצים שיהיה עוד אורחה כך, אז צריך חלק מהתמים לשמור בצד שלא יהיה לו שם. זה בדיוק לא. מן הפתמים אני לא יכול, תסתכל, מן השורה האחרונה אני לא יכול לעלות לכיוון למעלה ולשחזר את קווי האורים מן הפתם. אני חייב לחזור על הפעולה של המכלו בכל דור ודור. כלומר, אם אני רוצה שישאר לי קו א' כזה, אז אני מעביר לסבתות רק את מה שאני רוצה, אבל את הטובים ביותר אני משאיר בדור הטיפוח. ומהם אני עושה את הדור הבא של המבחנים. אוקיי? כלומר, הסבתות הם לא ההישג הכי גבוה. ההישג הכי גבוה הם אלו שיהיו בטיפוח בדור הבא. בסדר? אני מקווה שהסברתי. אתה יכול לומר שוב משהו על הניצוי? מה צריך את הניצוי הזה? המשחק עם הנוצות האלה? מה שגילו, שבאופן טבעי גילו שזני עופות שונים במקומות שונים בעולם יש להם התנהגות ניצוי שונה, ובהרבה מקומות גילו למשל תרנגולות שהצוואר היה חשוף. מתברר שזה נועד לשחרור חום, שלא יהיה לחם מדי באזורים האלה, וחשבו, יש מטפחים שחשבו לנצל את זה, כיום זה ירד. היום הבדלים בניצוי משמשים רק להפרדה בגיל יום בין פטם זכר לפטם נקבה. הבדלים דקים בניצוי שבאים לביטוי כבר ביום הראשון, ביום הבקיעה. אתה יכול בהתבוננות בנוצות של הכנף לדעת אם זה זכר או נקבה. אז אני מעלה כאן שאלות שנשאלתי, ואני מעניין חושב שיעניינו גם אתכם. האם חברות הטיפוח משתמשות בעופות שלא במסורת בתהליך הטיפוח? ואני עונה שלהבנתי, למיטב הבנתי, לא, בגלל שלושה נימוקים. צריך להבין, כמו שראיתם בהדגמה שהראיתי לכם בטיפוח בפקולטה לחקלאות בשנת 1995, שהעופות הנבחרים היו קצת יותר כבדים מדור ההורים, אנחנו רואים שעושים את זה במשך 60-70 שנה. לקחת עוף שהוא נמצא אי שם בתחילת המאה ה-20 ולשלב אותו עם העוף המודרני, זה יהיה ירידה דרסטית בביצועים.
בנוסף, כשאתה מכניס דברים כאלו, עושה מכלואים כאלו, אתה לא יודע תמיד בפני מה אתה עומד. יש כל מיני גורמים שאתה לא שולט בהם, ויכולות להיות לך הפתעות. והסיבה השלישית היא שהמטרות של לכאורה עבורם כדאי להשתמש באוף כל כך מרוחק תורשתית, הם לא נמצאים, מכיוון שאתה יכול להשיג את אותם תוצאות בטיפוח נכון של האופות שקיימים תחת ליד שלך. עוד שאלה, האם ייתכן שיש שימוש בהנדסה גנטית? אני אסביר מה זה הנדסה גנטית. אנחנו לוקחים מחרק שיש לו תכונה גחלילית, כלומר חרק שיש לו תכונה שבלילה הוא מהבהב, נכון? אנחנו יכולים לקחת את הגן הזה ולשים אותו בצמחים. לכאורה אפשר לקחת מתרנגולת או מצמח ולהעביר גן לבעלי חיים. להבנתי לא עושים את זה, משתי סיבות. אחד, בכל מפגש של אנשי הטיפוח עם אנשי השטח הם נשאלים אם הם עושים דבר כזה והתשובה היא לא. וצריכים לדעת שאם יעשו דבר כזה או יפתחו מעבדות לתעשייה כזו, זה מיד יוודא. דבר שני, אין כרגע, הידע הגנטי כיום לא מאפשר, למיטב מה שאני ביררתי, לא מאפשר שימוש בטכניקה כזו לטיפוח. ועוד שאלה, מי שקורא יכול לקרוא שחברות הטיפוח מקימות מעבדות שהם לוקחים בדיקות דם מכל אפרוח שבטיפוח ובודקים את ה-DNA. אז בשביל מה אם הם עושים את זה אם לא לשם טיפוח? מתברר שהם עושים את זה למציאת סמנים גנטיים. ואגב, פרופסור משה סולר הוא בין הראשונים, הוא זכה לשלושה או לארבעה פרסים בינלאומיים וגם לפרס אמת לפני שנתיים או שלוש על תרומתו העצומה לקידום סמנים גנטיים. מה הרעיון? אני לא יכול לדעת, כשאני רואה את הרצף של המידע הגנטי, ה-DNA, מה שייך לתכונת משקל הגוף, מה שייך לתכונת הביצה, מה תכונת הקרבולת ותכונת הרגליים. אני לא יודע. מה אני עושה? אני לוקח את ה-DNA ובודק איזה סמנים. סמנים זה רצף של חומצות גרעין מסוימות שאני יכול לעקוב אחריהם ולהגיד הנה זה נמצא פה. איזה רצף כזה נמצא בסמיכות לתוספת משקל, לתוספת הטלה, אוקיי? זה סמנים, זה תכונות הסמנים. הידע בסמנים מאפשר טיפוח גנומי. מה זה אומר? שאני יכול לדעת באפרוח שעכשיו בקע, אני לוקח לו טיפת דם ואני אומר שיש לו את הללים הרצויים, את מבחינתכם גנים, גנים רצויים להטלה טובה. אני לא צריך להעביר אותו כמו שמישהו שאל אותי את המבחן של חצי שנה הטלה. אני יודע שיש לו את התכונות הטובות להטלה על ידי הסמנים. ועל ידי כך אני משחרר הרבה מאוד לחץ מהטיפוח ואני מאפשר דיוק רב יותר בטיפוח, ובאמת השיטה הזו עזרה בטיפוח בשנים האחרונות בצורה שלא היינו רגילים לה בעבר. והטיפוח למשל לתכונה של נצילות מזון בתרנגולות
עבר שינוי מדהים, והכל בלי התערבות של הנדסה גנטית, רק בחירת הפרטים הנכונים. אז אני אגיד לכם תודה רבה, ואם יש שאלות. אוקיי. יש אגדה שנשארה וקשה לנו להיפטר ממנה, שמתערבים התערבות הורמונלית בפיתום. לא היה, אני לא הכרתי בזה, לא ראיתי את זה אף פעם, וזה לא קיים. אולי היה, לא יודע. אולי, זה אגדות. מה? אולי לפני הטיפוח המודרני. אתה צריך להבין, כשממדגרה יוצא משלוח של אפרוחי פטם של 100-200 אלף פטמים, אין לנו לא את הכסף, לא את הזמן, לא את האנשים, לבוא להזריק לכל אחד מה שמעלילים עלינו שעושים. לא, אין. יותר מזה, אתמול הייתי במפגש, דיבר שם מנכ״ל של חברה, ואני לא אגיד את שמה, שהיא מזה שנתיים קיבלה על עצמה, היא ראשונית בישראל, לגדל פטמים גם בלא עזרה של אנטיביוטיקה. וזה אומר מאוד, גזירות מאוד קשות שהיא עושה על עצמה. אגב, אני שאלתי שם מה קורה כשלהקה היא חולה, האם נותנים לה למות, זה צער בעלי חיים? אז אומרים לא, הם מטפלים בה ואז מוכרים אותה למקומות אחרים. אבל היא משגיחה שבתוצרת שלה, לא, אבל צריך לומר לטובתה, צריך לומר לטובתה שהיא באמת נותנת תנאי סביבה כאלו שכמעט אין צורך בטיפול. רק מקרים מאוד חריגים, וגם אז כיום כבר משתמשים באמצעים אלטרנטיביים ולא אנטיביוטיקה. כלומר, הפטם זה בסך הכל אפרוח, הוא יוצא, נותנים לו תנאים נוחים, הוא אוכל בקצב נוראי, והוא גדל בקצב שאין חיה בעולם שגדלה כל כך מהר. אין. כן. כמו שיודע, יש כל מיני סימנים לא ראשיים, משניים, שמראה שהעוף כשר או לא. למשל, העבירו מבחן החבל שהיה... האם במסגרת הטיפוח, העוף יכול לאבד את התכונה לעבוד על החבל בגלל העבודה הזו? מבחן החבל, לי לא ידוע שעושים מבחן כזה בטיפוח ש... לא, אני יכול לאבד את התכונה הזאת. לפי דעתי, הוא גדל יותר ויותר, מאבד יכולת התעופה שלו לאט לאט. לא שהיא לא נמצאת, אם אתה משגיח שהוא יהיה משקל נכון, הוא גם מסוגל לעוף. אבל המבחן הזה, צריך לדעת איפה עושים אותו. אני פעם נתקלתי, לא אגיד איפה, באנשים שעשו מבחן ונתנו לתרנגולת לא כבדה לטיפוח לבשר, טיפוח להטלה, שהם יכולים לעמוד לך על כל הצנרת למעלה שיש בלול, והם צילמו עוף, שהעוף מפסק את אצבעותיו, במקום שלוש קדימה ואחת אחורה, היו שניים אחורה ושניים קדימה. והתברר שנתנו לו צינור כל כך דק, שאפילו העוף הזה שאף כל חייו, לא הצליח לעמוד על הצינור בלי שעשה את הפעולה הזו. כלומר, גם למבחן הזה צריך להיות איזה... איך לומר את זה? יכולת התכנות, אחרת אתה תסיק מסקנות
לא נכונות מכל תרנגולת. כן. האם זה נכון שבגידול תרנגולות יש צער בעלי חיים? למיטב ידיעתי לא. אני אסביר למה. מה? הצפיפות בכלובים היא נוראית. אוקיי. אנחנו מדברים על טיפוח לבשר. בקשר לבשר, התרנגולות כל חייהם גדלים בבתים שגודלם כמגרש כדורגל. יש מספיק מקום לכל אחד לעשות מה שהוא רוצה. ההפך, דואגים להם לאוכל ודואגים להם לכל מה שהם צריכים. אני יודע ש בית המשפט, לא בית המשפט, תקנות צער בעלי חיים התערבו במשהו שנקרא הנשרה. וגם זה אני לא אכנס כאן. אפשר לעשות הנשרה בלי צער בעלי חיים, ויותר מזה, מי שעושה צער בעלי חיים הוא פוגע בעצמו. בקשר לעופות להטלה, על הגודל של הכלובים, למיטב ידיעתי מדינת ישראל קיבלה חוק שצריך להגדיל את הכלובים כך שתרנגולות יכולות לפרוס את הכנפיים. ועוד נקודה, כשאתה בא לדון מצד צער בעלי חיים, אתה צריך לקבוע מה הקריטריונים שאני קובע מה זה צער בעלי חיים. האם כשאני גורם לתמותת תרנגולות, זה צער בעלי חיים? אני שואל את אדוני. לגרום, לא, אם אני גורם להם לתת להם תנאי סביבה שהם ימותו יותר, זה נחשב כצער בעלי חיים? אני שואל אותך שאלה הלכתית. כנראה שכן, שתמותה כן. ואז אני הייתי משווה את השיטות גידול גם לפי אחוזי התמותה, לפי האחוזים שאחד מנקר את השני. ולפי עוד כל מיני פרמטרים שצריך להכניס, והנושא הזה, אם אתה שואל אותי, בענף שאני עוסק בו, בטיפוח לתכונות הבשר, צער בעלי חיים, אני מכיר, יש אנשים שמתאכזרים, אבל לא בהם מדובר, כשאנשים חריגים, אתה יכול לעשות את זה בלי לעשות צער בעלי חיים. זה לא שייך לטיפוח, זה לא ש... אוקיי, אנחנו נחזור, מה? כן, כן, כן. זה יידון? אני רק יכול לומר לך שזו נקודה מאוד חשובה, בגלל צורת ההמתה בקווי ההטלה, לא על בשר, של תרנגולות לביצי מאכל. הזכרים צריכים להיות מומתים, יש חוקים שהתקבלו באירופה למניעת דבר כזה, שמייקרים מאוד את העוף ומייקרים את הביצה מאוד מאוד, וכתוצאה עכשיו יש חוסר ומביאים לאירופה ביצים ממדינות שלא שמות לב כל כך לחוקים האלו. המציאות היא יותר מורכבת מסתם הכרזה, וייתכן, אני קראתי מאמר לאחרונה, שבשוויצריה מצאו פלח של אוכלוסייה שמוכן לשלם הרבה יותר בעד ביצה והרבה יותר בעד בשר, רק שיחזרו לעוף הדו-תכליתי, אם אתה זוכר, בתחילת המאה ה-20. אז אם מוכנים לשלם, אז בבקשה. תודה רבה לכם. תודה.